שלום לכולם. היום נעשה אימון על שרירי הכתפיים עם משקולות יד. למי שאין ספסל, ניתן לעשות את התרגילים בישיבה על כיסא. נתחיל בתרגיל לחיצת כתפיים בישיבה. בתרגיל אנחנו עובדים על שרירי הכתף, שרירי היד האחורית ושרירי הטרפז. נוציא אוויר בזמן שאנחנו מיישרים את הידיים כלפי מעלה, ונכניס אוויר כאשר אנחנו מורידים את הידיים לצדדים. תשמרו במהלך התרגיל על גב צמוד לספסל ובטן חזקה בפנים. נעשה את התרגיל הרחקת כתפיים עם משקולות יד בישיבה על ספסל. בתרגיל אנחנו עובדים על שרירי הכתפיים. נתחיל את התרגיל כאשר הידיים ממוקמות לצדי הגוף. נוציא אוויר בזמן המאמץ כאשר אנחנו עולים עם הידיים לצדדים, ונכניס אוויר כאשר אנחנו עורדים עם הידיים לצדי הגוף. נשמור במהלך התרגיל על גב ישר. נעשה כעת את התרגיל לחיצת כתפיים אחיזה צרה בישיבה על ספסל. בתרגיל אנחנו מחזקים את שרירי הכתפיים עם דגש על שרירי הכתפיים הקדמיות, הטרפז ושרירי היד האחורית. שימו לב שאנחנו מוציאים אוויר כאשר אנחנו עולים עם המשקולות כלפי מעלה, ומכניסים אוויר כאשר אנחנו עורדים עם המשקולות לצדי הגוף. ושוב, שימו לב שאתם שומרים על גב ישר וצמוד לספסל ובטן בפנים. בתרגיל כפיפת כתף יד יד אנחנו עובדים על שרירי הכתף בדגש על שרירי הכתף הקדמית. נעלה כל פעם עם המשקולת מעל לקו הכתפיים. נדאג לשמור במהלך התרגיל על גב ישר ובטן חזקה בפנים. כאשר נעלה עם המשקולת כלפי מעלה נוציא אוויר, וכאשר אנחנו עורדים עם המשקולת כלפי מטה נכניס אוויר. נעשה את התרגיל
לחיצת כתפיים ידיים צמודות. נצמיד משקולת למשקולת ונעלה עם המשקולות כלפי מעלה. בזמן העלייה נוציא אוויר, ובזמן שאנחנו יורדים עם המשקולות כלפי מטה נכניס אוויר. בתרגיל הזה אנחנו עובדים על שרירי הכתפיים, בדגש על שרירי הכתפיים הקדמיות, ומערבים גם את שרירי היד האחורית. את התרגיל הרחקת כתפיים ממשקולות יד בעמידה. בתרגיל אנחנו עובדים על שרירי הכתפיים. נתחיל את התרגיל כאשר הידיים ממוקמות לצדי הגוף והרגליים בפיסוג גדול בקצת מרוחב כתפיים. נעלה עם המשקולות כלפי מעלה. בזמן העלייה נוציא אוויר, ובזמן שאנחנו יורדים עם המשקולות לצדי הגוף נכניס אוויר. נדאג בזמן ביצוע התרגיל לכפוף מעט את המרפקים. במהלך התרגיל נשמור על גב ישר ובטן בפנים לאורך כל התרגיל. נעשה את התרגיל לחיצת כתפיים בסיבוב. בתרגיל אנחנו עובדים על שרירי הכתף, שרירי היד האחורית ושרירי הטרפז. נוציא אוויר בזמן שאנחנו מיישרים את הידיים כלפי מעלה, ונכניס אוויר כאשר אנחנו יורדים עם הידיים כלפי מטה. תשמרו במהלך התרגיל על גב צמוד לספסל ובטן חזקה בפנים. נעשה את התרגיל חתירה אופקית עם משקולות יד בשכיבה על ספסל. בתרגיל אנחנו עובדים על שרירי הכתף האחורית, שרירי היד הקדמית ושרירי הטרפז. נשכב על הבטן, כאשר חצי מהחזה שלנו נמצא על הספסל וחצי בחוץ. נתחיל כאשר ידיים למטה ונעלה עם הידיים כלפי מעלה כאשר אנחנו עוברים את קו הכתפיים. בזמן שאנחנו עולים עם הידיים כלפי מעלה נוציא אוויר, ובזמן שאנחנו יורדים עם המשקולות כלפי מטה נכניס אוויר.
נעשה את התרגיל לחיצת כתפיים מצב צר בעמידה עם משקולות יד. בתרגיל אנחנו מחזקים את שרי הכתפיים עם דגש על הכתפיים הקדמיות. שרי הטרפז ושרי היד האחורית גם עובדים בתרגיל. שרי הבטן וזוקפי הגב עובדים בתרגיל כמייצבים, ולכן שימו לב שאתם שומרים על גב ישר ובטן מפנים. בזמן העלייה עם המשקולות כלפי מעלה מוציאים אוויר, וכאשר אנחנו עורדים עם המשקולות כלפי הגוף אנחנו מכניסים אוויר. כעת את התרגיל כפיפת כתף בעמידה עם משקולות יד. בתרגיל הזה אנחנו עובדים על שרי הכתפיים עם דגש על הכתף הקדמית. נעלה עם המשקולות מעט מעל לקו הכתפיים ונרד עם המשקולות בחזרה לצדי הגוף. בזמן שאנחנו עולים עם המשקולות כלפי מעלה נוציא אוויר, ובזמן שאנחנו עורדים עם המשקולות לצדי הגוף נכניס אוויר. נשמור במהלך התרגיל על הגב ישר ועל הבטן בפנים. כעת את התרגיל הרחקה וכפיפה בסיבוב. נתחיל עם כפיפה, ידיים מעל לקו כתפיים, ניקח ידיים לצדדים ובחזרה לצדי הגוף. כאשר אנחנו עם המשקולות באוויר כלפי מעלה מוציאים אוויר, ובזמן שאנחנו יורדים עם המשקולות כלפי מטה לצדי הגוף מכניסים אוויר. שימו לב שאתם שומרים כל הזמן על גב ישר ובטן מפנים לאורך כל התרגיל. נעשה את התרגיל הרחקה אופקית בכתף ושכיבה על ספסל עם משקולות יד. בתרגיל הזה אנחנו עובדים על שרי הכתפיים האחוריות ועל שרי הטרפז. אמנם בתרגיל הזה אין תנועה במרפק, אבל שרי היד האחורית עובדים כמייצבים. נעלה עם המשקולות כלפי מעלה, ובזמן העלייה נוציא אוויר. כאשר אנחנו יורדים עם המשקולות כלפי מטה, מכניסים אוויר. ושנהניתם ונתראה באימון הבא.